משהו פלא. כשבלעם מקבל את אותם אנשים, את אותם שליחים של בלק, שהם קוראים לו, שהוא קורא להם, שהם באים אליו לקרוא לו, למור, עניין יוצא ממצרים, סייתן הארץ, יושב ממולי וכו', אז שמה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מי האנשים האלה עמך? מי האנשים האלה עמך? אז הוא אומר, בלק בן ציפור, מלך מואב שלח אליי. אבל מה הם רוצים? תשמע, הם רוצים שאני, אמר לו, הקדוש ברוך הוא לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. טוב, בסופו של דבר, בפעם השנייה שהם מגיעים, הוא כן הולך איתם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, אם לכל לך באו, אנשים קוראים לך איתם. האח את השם, דבר אשר, אשר עשי, תשמע, מה שאני אגיד לך אתה תעשה. אין בעיה. רבותיי, בלעם הולך. וילך בלעם עם שרי מואב. כאן ידוע הדברים של הגאון מווילנה, הרבה מכירים אותם, נחזור על זה עוד פעם. שואל הגאון מווילנה, מה קשור הוא כועס על בלק? מה הוא כועס על בלעם? אם לכל לך באו האנשים, קוראים לך איתם. אז למה הוא כועס עליו? ויחרף השם בבלעם כי הולכו. מה אתה רוצה? אתה אמרת לו ללכת, לא? אומר הגאון מווילנה, יש הבדל בין הולך עם להולך איתו. וילך, קום לך איתם. מה זה איתם? איתם זה תלך איתם בדרך. לא באותה עצה. והיה קום בלעם וילך עם שרי מואב. הוא הלך עימם, עם אותה עצה, עם לקלל. אמרתי לך לא, הוא לא שומע. הוא עדיין מנסה להטל בקדוש ברוך הוא. רש"י אומר שהוא אמר, שהקדוש ברוך הוא שאל אותו, מי האנשים האלה עימך? אמר, וואלה, הוא לא יודע, הוא לפעמים יודע, לפעמים לא יודע, משוגע זה. הוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא תמיד רוצה לפתוח פתח לאדם, כמו שאמר לאדם הראשון היקם, הוא לא יודע איפה הוא. פתוח איתו בשיחה. אמר לקין, אבל אחיך, הוא לא יודע איפה הוא. רק רוצה לפתוח איתו בשיחה כדי שלא ייבהל. גם פה, מי האנשים האלה עמך? לפתוח שיחה. הוא לא יודע. בטח, בן אדם הזה לא נורמלי. מי שיעקב יראה, לא יאומן כי יסופר. אדם קיבל מהקדוש ברוך הוא נבואה, נביא לגויים נתתיך, ומה הוא עושה עם זה? ומה הוא עושה עם זה? לאן הוא לוקח את זה? לאיזה מקום נמוך? לאיזה מקום נמוך הוא לוקח את זה? ותסתכלו עוד פלא. לפני שאני פותח את זה עוד, תראו מה כתוב פה. כאן, ויאמר ככה, היה את הסיפור עם האתון, נכון? הסיפור עם האתון, שבלעם רוכב על האתון, היא עוצרת, הוא מכה אותה, היא לוחצת לו את הרגל אל הקיר, וכו', ואז המלאך מדבר איתו. ויאמר אליו מלאך השם, על מה הכית את אתונך זה שלוש רגלים? הנה אנוכי יצאתי לשטן כי ירת הדרך לנגדי, חז"ל פרשו מסכת שבת, ירת נוטריקון, יראה רעתה נתתה. ותיראני האתון ותת לפני זה שלוש רגלים, אולי נתתה מפניי כי אתה גם אותך הרגתי ואותה יחייתי. ויאמר בלעם אל מלאך אדוני חטאתי כי לא ידעתי כי אתה ניצב לקראתי בדרך ואתה אמרה בעיניך אשובה לי. כמו ילד מפגר בגן. טוב, אתה לא רוצה שאני אלך, אני אחזור הביתה. אבל, אתה נביא, אתה... זה ג'מבל, זה משוגע. לא יאמן כי יסופר איזה נמוך היה האיש הזה. זה אדם שהיה חי עם האתון שלו. איזה נמוך הוא, איזה אפס. מה רש"י אומר? תשמעו איזה טיפש. הוא אומר ככה. רב אליך שוב, אני טוב, תראות שאני לא אליך. אני מכיר אותך, ריבונו שלו. אני מכיר את הקדוש ברוך הוא כבר. מה אתה מכיר אותו? גם לאברהם אבינו הוא אמר ללכת להקריב את הבן שלו, ובסוף הוא אמר לו לא להקריב. גם אני אמרתי ללכת, בסוף הוא אמר לי לחזור הביתה. תמיד הוא חוזר בו. אתה בעצמך אומר לא ישיל ויחזב, לא בן אדם יתנחה. אז מה הולך בראש שלך? בתוך הראש של בלעם, רבותיי, יש פירה. אתם יודעים מה זה פירה? כבוד למוח שלו תחון. תראו, אדם יכול לקבל נבואה, אבל אם אין לו דעת תורה, בהמה יותר טובה ממנו. אפילו האתון הייתה יותר גדולה ממנו. בלעם לא יכול היה עם כל גדולתו לעמוד בתוכחת של האתון שלו. והוא אומר, נאום בלעם בנו באור, ונאום הגבר שתום מעין. אשר מחזה שדה יחזה נופל וגלוי העיניים. מה? חז"ל אומרים, יודע דעת עליון, אשתא דעת בהמתו לא ידע. דעת העליון ידע, איך? דעת בהמתו הוא לא הצליח להשיג. הבהמה ראתה לפניו את המלאך לפני שהוא ראה. הבהמה הבינה את המסר והוא לא. גם אחרי שהמלאך מדבר איתו, הוא לא מבין מה מדברים אליו. הוא לא מבין. זאת אומרת, שאנחנו צריכים להבין, רבותיי, יסוד גדול. אנחנו חושבים שנבואה או מופתים, או אדם שיש לו, אני לא יודע מה, כל מיני כוחות,
זה מעליות, זה דבר גדול. אתה צודק, זה דבר גדול. השאלה למי נותנים את זה? למישהו בעל דעת או לטיפש? אם נותנים את זה לטיפש, הוא יחריב עם זה את העולם. וכמו שהם בילה. הנביאים של עם ישראל, רבותיי, אומר המדרש, כמה רחמנים היו, היו אומרים, מאי מאי חמרמרו על מואב, היו בוכים על גויים שמתים. וזה על כלום בא להשמיד עם שלם, הטעמו של אלוקים. ולא נשכח מי זה בלעם, אל תשכחו מי זה היה האיש הזה. הוא היה היועץ של פרעה, כמו שאנחנו יודעים ששלושה היה לפרעה, אחד, שלושה יועצים, בלעם ויתרו ואיוב. בלעם יעץ את העצה של כל בן הילוד, היורה תשליחו. רבותיי, זה האדם שלאורך כל הדרך מחפש להתעסק עם עם ישראל, עם עמו של אלוקים. זה פשוט לא יומן כי יסופר. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, איך אומרים, נותנים מגוזים למי שאין שיניים. היה את בן המלך והעני, הוא לוקח את החותמת של המלך ושובר את האגוזים. במקום לקחת את אותו דבר גדול שקיבלת, השם נתן לך מעלה. חז"ל אומרים, בלעם היה מנצל. הרי למה הקדוש ברוך הוא? שהחז"ל שואלים, למה נתן הבורא יתברך נביא לאומות? בשביל מה? מי צריך אותו? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה להם טענה. מה הטענה שלהם? לעתיד לבוא, יגיד לו, כשחות, תראה, אתה רואה, אתה עושה פרוטקציות לבנים שלך. להם הבאת הנביא, את משה רבנו. ולכן הם חזרו בתשובה ועבדו אותך. אנחנו, אתה יודע למה לא עבדנו אותך, לא קיימנו שבע מצוות בני נוח אפילו, כי לא הבאת לנו נביא. אמר, לכו, קחו נביא. קחו נביא. ומה יצא ממנו? אומרים חז"ל, לא רק שבלעם יכל לתקן את האומות, ולא תיקן, הוא יכל לתקן את כל האומות. רבותיי, יכל להחזיר את כל האומות בתשובה. לא רק שלא תיקן, אלא לא עוד, אלא שעד אותו יום שבא בלעם, כל האומות היו גדורים בעריות, וכשבא בלעם פרצן בעריות. וזה מה שהיה אחר כך, והיה חיל העם לזנות אל בנות מואב, מה שהיה בעצת בלעם. הנה היו בעצת בלעם בן בעור. זאת אומרת, רבותיי, לא רק שהוא לא השתמש בכוח שלו לטוב, שימו לב, לאורך כל הדרך, הוא הולך לכיוון הרע, לחפש רק איך להשחיד. זאת אומרת, אני יכול לקחת כוח גדול, השאלה למה אני משתמש בו. אני משתמש בו לצד הטוב או לצד הרע? לכל דבר יש פלוס ומינוס, אתם יודעים. גם סכין, אפשר להשתמש בה לשחיטה ולחתוך דברים ולהשתמש בה לצרכים, ואפשר חס ושלום לרצוח בסכין. כל דבר בעולם, אפילו תורה, יש בה פלוס ומינוס. שמה דחיה למיימינים בה, שמה דמותיו למסמיילים בה. אין משהו בעולם שתראה בו רק פלוס ולא מינוס. הכל יש בו פלוס ומינוס, השאלה מה אתה משתמש. השאלה לאן אתה לוקח את זה. אדם יכול לקחת תורה, הגמרא אומרת, וזאת התורה אשר שם משה, הגמרא מסכת שבת. שם משה, מה זה שם? שם חיים! השאלה למי? השאלה למי? למי שבאמת יודע לקחת את התורה בצורה נכונה. אתה יכול לקחת נבואה ולמות איתה. ואת בלעם בן בעור הקוסם הרגו בחרב. הוא נקרא בסוף קוסם, זה מה שיצא ממנו. הוא איבד את כוח הנביא הגדול, הוא כבר לא נביא, הוא קוסם. הוא יכול להוציא לך יונה מהכובע. זה מה שנשאר מבלעם, כלום, אפס. למה? אתה יכול לקבל משהו גדול, שלמה אתה עושה איתו? בשביל זה האדם צריך להיות בר אחי, כאילו, מוכן לדבר שהוא הולך לקבל אותו. כי אם הוא לא מוכן לאותו דבר שהוא יקבל אותו, רק יקלקל, או שהדבר הזה יקלקל אותו, או שהוא יקלקל אותו דבר שהוא קיבל.